אבל אבא, אני לא מבינה. למה לא? לא מולך ללכת עד לשם. תסתכלי סביבך. מה חסר לך פה? יש לך פה הכל. קניונים, ים, מזגן. מזגן? הרכזת באמת לא אמרה על זה? ברור שלא תזכיר. נו, זה יותר מזה, מעבר. מעבר למה? אני לא מבין. מעבר למה? אני מחפש מקום ערכים, אידיאליים, למצות את עצמי. דווקא שם? כן, קראתי. אני רוצה ללכת אחרי הלב שלי. מה את עוד מבינה מהחיים שלך? אבא, יש גם משפחות מאמצות. משפחות מאמצות? עכשיו הגזמת. הגזמתי? את מציעה להחליף אותנו במשפחה אחרת ועוד מבקשת אישור לזה? מה? חלאס עם השטויות, שנה הבאה את נשארת פה. אבא, זה מוכח, ירוחם אימפריה. אימפריה? נו מה הקשר? איזה שטויות. אגם, בית קפה, על הגריל, עיר הבה"דים. אז אתה יכול לקחת אותי לישיר, פליז? רחוב ישן בצהרי היום, לצדם בתים עם גג אדום, במספרה ממול יושב אנטון, מסתבר פסי רכבת חוצים שדה, וגשר מעל הפסים חוצה, מכולת בית מלון, בדואר בלי חלון, כן כך נראית העיירה שלי. אם תעצור אולי תראה אותי, ואם אתה נמצא כבר בסביבה, תדע לך שכאן הזמן לא הכרחי. הנפח את הפח חתך ועוד כמה חורים קדח, הוא בונה חלון לבית המלון, מתפרנס גברת שמית אשתו של הקצר, תמיד אומרת זה המצב. עשבים שוטים, כלבים וחתולים, כן כך נראית העיירה שלי. אם תעצור אולי תראה אותי, ואם אתה נמצא כבר בסביבה, תדע לך שכאן הזמן לא הכרחי.